ברוכים הבאים, ערוץ טוב, דוקטור דורון מצא, שלום. היי אורנה, מה המצב? מזרחן ומומחה לסכסוך ערבי ישראל ואיש שב"כ לשעבר. אני רוצה שנזכור את כל הגזרות השונות ונדבר על עוד עניינים, אבל רגע אחד של חסות ונחזור. סובלים מחרדה, מרגישים מתוחים, אתם לא לבד. החנות הגדולה בישראל למוצרי CBD מביאה לכם את הלבוטניקס, שמן CBD, טבעי, יעיל, מהיר ובטוח לטיפול בחרדה. לא ממכר, ללא תופעות לוואי וללא מרשם רופא. היכנסו לקישור שמתחת לנגן והזמינו לעצמכם את הפתרון הטבעי ליום רגוע ושינה טובה ונעימה. יש הרבה מאוד קריאות והרבה מאוד תסכול והרבה מאוד מצביעים קטנים שצצים. לא בטוח שהם היו לוחמים דגולים, אבל כולם בטוחים שהם יודעים. אפשר אולי להבין מתוך כאב גדול על האבדות. הקריאה הזו של בניינים שיפלו כדי שהחיילים יעמדו ובניינים שעומדים ואז חיילים נופלים. קח אותי רגע, אתה קורא לזה מיקרו-טקטי. למה? אנחנו לא משטחים, סליחה על האגרסיביות והאלימות, למה אנחנו צריכים לראות חיילים נכנסים לתוך מבנים, אנחנו רואים גם מבנים שנשארים, מגלחים משהו קצת מהקומות העליונות, ועדיין נשאר שלד מאוד משמעותי בעיניי, ואנחנו רואים את המחיר. ראינו שמזהים צלף ומורידים בניין, ראינו שיש פיר ומורידים גם את זה, כלומר, מה אני לא מבינה על החשיבות שכן צריכה להיות כניסה קרקעית ואי אפשר לפתור את זה מהאוויר? אז יש שלוש סיבות עיקריות. אחד, הסיפור של החטופים, שאני מניח שהם מוחזקים במנהרות ובכל מיני, מה שנקרא, מקומות מסתור, וזה יכול להיות שזה חלק מהזהירות שצהל נוקט, במיוחד באזורים כמו חאן יונס, שג'איה, שהם מוגדרים אזורים מאוד מרכזיים של נוכחות חמאסית, ויש הערכה אולי שחלק מהחטופים שם, אגב, בפועל זה כנראה נכון, כלומר, שלושת החטופים שנהרגו היו בשג'איה, כן? ולכן מכאן נדרשת הזהירות. שניים, בכל זאת צהל להגדיר את המלחמה הזאת כמלחמה לפירוק חמאס ופגיעה בתשתיות שלו, אי אפשר לפרק תשתיות רק מן האוויר, כלומר, צריך מה שנקרא להוריד את ה... כלומר, לפוצץ את פיר המנהרה, אז צריך לחשוף את פיר המנהרה, וזו עבודה שהיא עבודה מורכבת ומאוד לא פשוטה, שגם גובה מאיתנו מחירים. ושלוש, צריך להודות, יש פה כנראה לחץ אמריקאי. זאת אומרת, אנחנו לא מנהלים את המלחמה הזאת בידיים חופשיות, אני חושב שיד אחת או חצי יד קשורה לנו מאחור. אני חושב שנקטנו מדיניות קצת יותר אגרסיבית בהתחלה, הפחתנו את המינון לצערי, אני חושב שיש משמעות לזה שנייצר סוג של הרס. אנחנו צריכים לייצר את הנקבה של 2023. זה מטרה, למרות שהדרג המדיני מעדיף לא להגדיר אותה ככזו. חלקה עובר דרך סוג של יצירת הרס, אבל מול זה יש כלפינו לחץ מאוד משמעותי, לחץ אמריקאי. אפרופו, סיימת את הרעיון עם קודמתי, בהרהור על מושג הידידים, כן? כן. אז בארצות הברית אני חושב שהיא באמת, היא סוג של, נקרא לזה, ישות סוללה, כן? יש לה פלוס ויש לה מינוס. בפלוס okay. היא ידיד, אבל יש לה גם מינוס, והמינוס הזה שארצות הברית רואה לנכון גם לבלום את הפעילות שלנו בלבנון, גם לרסן את הפעילות שלנו בעזה, וחמור יותר מבחינתי, היא רואה במלחמה הזאת, שהיא התחילה אותה כמלחמה שהיא רואה בה כאיום, אני חושב שהיום היא מסתכלת על המלחמה כהזדמנות. הזדמנות בעצם לחזור לאסטרטגיה, נקרא לזה, הבסיסית של ממשל ביידן, שאומרת סוג של הסכמיות ודיפלומטיה מול איראן, אגב גם מול חיזבאללה, וחמור יותר זה להשחיל את כל הסיפור של השאלה הפלסטינית מחדש, לשולחן האסטרטגי של המזרח התיכון. אחרי שהצלחנו להוריד את זה מהשולחן, וחתמנו על הסכמי אברהם, מעל ראשם של הפלסטינים. כן, זה בעצם שינוי של מתכונת הסכמי אברהם, וחזרה ליוזמת השלום הסעודית, אוקיי? יוזמת השלום הסעודית שקשרה בין נורמליזציה לבין איזה סוג של הסדרה במערכת הפלסטינית, זה לדעתי מה שמתכננים האמריקאים, ולצורך העניין הם יצטרכו גם לשנות את המפה הפוליטית בישראל,
ומכאן פליטת הפה של, של ביידן, כן. שהוא היה מעדיף לראות את סמוטריץ' ובן גביר מחוץ, מחוץ לממשלה. כן. זה התכנון כרגע האסטרטגי, אם אפשר לקרוא לזה האמריקאי, של לחזור בעצם למזרח התיכון של דיפלומטיה, זאת, זאת הידידה כרגע, ו- ואין מה לעשות, היא כן כובלת את ידיה של ישראל. אז ידידה, אני לא בטוחה שזה המינוח הנכון, אפשר להתווכח על זה. ידידה קצת מוזרה, צריך לומר. המיתות, ההשמדה, המושגים האלה שביקשת להתעכב עליהם, yeah. יכול להיות שאנחנו yeah. מגדירים אותם אחרת לגמרי מממשל ביידן, כשהם אומרים מיתות והשמדה? אני לא, לא דווקא ביחס לממשל ביידן, אלא ביחס okay. לעצמנו. זאת אומרת, אם נטפל בשני המושגים, כל מה שנקרא שבירה, אנחנו כל הזמן מדברים על מתי חמאס נשברת, ומתי היא קורסת, ובפרשנים השונים מנביעים את הדבר הזה בקרוב. אבל צריך להבין, שבירה זה סוג של מונח שהוא בא מהעולם הקלאסיקה הצבאי. כאשר צבא נלחם בצבא, או מדינה נלחמת במדינה, אז הסיפור הוא יחסית מאוד פשוט. היא מאתרת אצל היריב, איזושהי נקודת תורפה, היא תוקפת את נקודת התורפה, והיא בעצם מקריסה את כל המערכת, אוקיי? עכשיו, אנחנו נלחמים ביצור שהוא בין כליים, חמאס ייצור שהוא בין כליים, הוא בין צבא לבין ארגון טרור, ולמען האמת, כן. ככל שהלחימה גוברת, אז חמאס נדחפת למצב שהיא עינה ממצב של צבא למצב של ישות טרור. עכשיו, ישות טרור היא ישות שנלחמת דרך הסתרה, אלמות, בונקרים, פירים, חמקמקות, עכשיו, לייצר מה שנקרא מיתות או שבירה בקונטקסט כזה, זה הרבה יותר קשה. את זה האמריקאים יודעים יותר טוב מאיתנו, כי הם נלחמו בווייטנאם, בווייטקונג, גם הרוסים יודעים יותר טוב מאיתנו, כי הם נלחמו בכל מיני גורמים באפגניסטן, וגם אנחנו צריכים להבין את זה. זאת אומרת שגלנט מדבר על ריסקנו את הגדודים ואת החטיבות, אז צריך להבין שבסדר, זה חלק מחמאס, אבל חלק אחר מחמאס, זה בעצם, נקרא לזה, הדיונה הזאת, הגרגרי חול האלה, שבעצם מכתיבים גם איזה סוג של אופרציה, שהיא אופרציה הרבה יותר חמקמקה, הרבה יותר כזו שמאפיינת מה שנקרא ארגוני טרור, מה שמעריך להם את השרידות. עכשיו, גם לגבי נושא השמדה, שאלת השאלה מה זו השמדת חמאס, כי התהליך שאני רואה לפחות לנגד העיניים, הוא תהליך שבו חמאס הופכת מגוף או ישות שהיא לוקלית, שהיא מבוססת על גיאוגרפיה מסוימת של רצועת עזה, לישות שמרחיבה את גבולות הפעולה שלה, אוקיי? גם במובן התפיסתי וגם במובן הגיאוגרפי. האמת זה תהליך שכבר קרה, הוא מתחולל כבר שנתיים וחצי, זאת אומרת, כשחמאס יצא נגדנו למערכה במאי 2021, יצא נגדנו למערכה בשם עיקרון של ירושלים, לא בשם איזה רעיון עזתי. עכשיו אם נחבר את זה לכל מיני דברים שקורים, למשל לחשיפת החוליות של חמאס בדנמרק, חוליות טרור של חמאס בדנמרק, שרצו לפעול כנגד גורמים ישראלים ויהודים, אנחנו נבין שבעצם חמאס מתכננת להיות אשף של שנות ה-70, כלומר לצאת מגבולות הרצועה. לפעול במרחבים גיאוגרפיים אחרים, היא כבר פועלת מלבנון, היא תפעל גם במקומות אחרים, היא פועלת כבר, היא תפעל גם באירופה, ולכן הרעיון של השמדת חמאס בעצם מקבל או צריך לקבל בישראל איזה סוג של עדכון, אנחנו נצטרך לפעול נגד אש"ף, כמו שפעלנו נגד למשל ספטמבר 70, או ספטמבר השחור, שחור. שנות ה-70, שהיה מה שנקרא ארגון שהיה קשור, ארגון שקשור לאש"ף, וזה הסיפור, זאת אומרת, גם בעניין הזה של השמדה, אנחנו רואים איך המושג הזה פתאום מקבל איזושהי משמעות אחרת, והוא צריך גם לעצב או להשפיע על האופן שבו ישראל תמשיך לנהל את האופרציה שלה נגד חמאס, לא רק ברצועת עזה, אלא גם בזירות אחרות. אז את כל התובנות האלה אפשר לקרוא בטור יומי שלך, באתר שלנו, בערוץ טוב. תמונת מצב יומית מפורטת מאוד. דוקטור דורון מצא, מזרחן, חוקר ומרצה בתחום הסכסוך ערבי ישראל, תודה רבה על השיחה הזו, על שפיכת האור הזו. אתם מוזמנים להצטרף לשלל הפלטפורמות שלנו, הטלגרם והאתר והיוטיוב וקבוצות הוואטסאפ השקטות, ולקבל את התכנים שלנו הטובים לפני כולם. מחלקת פרסום חדשה הוקמה בערוץ, קומנדו של אנשי פרסום שיספקו לכם מעטפת שלמה של אסטרטגיית פרסום, אז אתם מוזמנים גם להיות בין המפרסמים, אפשר לפנות לפרטים ולקבל חבילות פרסום משתלמות, יש 800 אלף צופים בכל חודש, זה לא משהו
שאי אפשר לבטל אותו. תודה רבה. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן.